אזרחיות ואזרחי ישראל, האירוע הביטחוני החמור שהתפרסם לפני שעות ספורות הוא הוכחה מובהקת לכך שאויבינו מזהים היטב את פרימת היחד הישראלי ופועלים בהתאם. זה לא האיום היחיד. השבועות האחרונים קורעים אותנו. הם פוגעים בכלכלה, בביטחון, בחברה, בקשרים המדיניים של ישראל, ובמיוחד בלכידות הישראלית. ארוחות השבת המשפחתיות הפכו לזירת מאבק, חברות וחברים ושכנים ושכנות הפכו ליריבים, העימותים הולכים ומחריפים, הדאגות, הפחדים, החרדות, כולם מוחשיים מתמיד. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב, ואני מאוד מקווה שהוא יחדור אל הלב. פגשתי בשבועות האלה אלפי אזרחים, בבית הנשיא ומחוצה לו, טובי בניה ובנותיה של מדינת ישראל, פטריוטים אמיתיים מכל צידי המחלוקת הזאת. בחיים שלי, בחיים, בסיוטים הכי גרועים, לא חשבתי שישנם מילים, גם אם זה ממיעוט קטן מאוד של אנשים, מילים כאלה. שמעתי רטוריקה מבהילה, שמעתי שנאה אמיתית, עמוקה. שמעתי אנשים מכל הצדדים, שחס וחלילה דם ברחובות כבר לא מזעזע אותם. אני הולך להשתמש בביטוי שלא השתמשתי בו עד כה, ביטוי שאין ישראלי שלא נחרד ממנו כשהוא שומע אותו. מי שחושב שמלחמת אחים של ממש, של חיי אדם, היא גבול שלא נגיע אליו, אין לו מושג. דווקא עכשיו, בשנת ה-75 למדינת ישראל, התהום במרחק נגיעה. אני אומר לכם היום את מה שאמרתי להם. מלחמת אחים היא קו אדום. אני לא אתן לזה לקרות בכל מחיר, בכל דרך. צה"ל חייב להיות מחוץ לתחום, מחוץ לכל מחלוקת פוליטית, וכך גם סרבנות מכל סוג שהוא. אנחנו בעיצומו של משבר עמוק, אבל אני באמת מאמין בכל ליבי שאנחנו ניצבים היום גם בפני הזדמנות כבירה היסטורית, הזדמנות להסדרה חוקתית מאוזנת, חכמה ומוסכמת של יחסי הרשויות במדינה היהודית והדמוקרטית שלנו, במדינה האהובה שלנו. אנחנו בצומת דרכים, משבר היסטורי או רגע חוקתי מכונן. בחודשים האחרונים קבעתי לא פעם כי נחוצים שינויים מבניים במערכת היחסים בין רשויות השלטון בישראל. אני עומד נחרצות מאחורי הקביעה הזאת, זאת תהיה טובת האזרחים וזאת תהיה טובת המדינה. אבל שינוי מהותי ועמוק במערכת היחסים בין רשויות השלטון יש לעשות בשום שכל ולוודא שהוא מביא ברכה וטוב למספר הגדול ביותר של אנשים, למכנה המשותף הרחב ביותר האפשרי. מכנה משותף כזה צריך לשקף מנעד רחב של זהויות, אמונות ותפיסות עולם מכל גווני הפסיפס הישראלי, לרבות קהילות המיעוט. אמנם, הסכמה מלאה ומוחלטת היא לא בת השגה. אבל הסכמה רחבה בסוגיות יסוד חוקתיות היא הדבר הנכון ברגע הקריטי הזה. הדמוקרטיה הישראלית היא נשמת אפינו ועלינו לשמור עליה מכל משמר. יסודותיה האיתנים שעולים בקנה אחד עם עולם הערכים היהודי מחייבים את כולנו. מקורותינו מצווים אותנו לרדוף אחר שני דברים, אחרי הצדק ואחרי השלום. צדק צדק תרדוף, בקש שלום ורודפהו. בשבועות האחרונים, בהם עמלתי על מתווה מוסכם, רדפתי בכל כוחי, יום ולילה, אחרי הצדק ואחרי השלום. שוחחתי עם קשת רחבה מאוד של מנהיגות ומנהיגים, אזרחיות ואזרחים, מכל שדרות העם, מכל גוון וזהות, מכל עמדה, אלפי אנשים. לא פסחתי על אף קבוצה, לכולם ניתן מקום. לא רק להשמעת קול, אלא גם להשפעה אמיתית. אחד הדברים שלמדתי, ולא במפתיע, הוא כמה גדול מרחב ההסכמה. כמה גדול מרחב ההסכמה. רוב אזרחיות ואזרחי ישראל רוצים מתווה שיביא גם צדק וגם שלום. רוב אזרחי ישראל רוצים מתווה מאוזן שיסדיר אחת ולתמיד את היחסים בין רשויות השלטון בישראל. רוב אזרחי ישראל רוצים הסכמה רחבה. רוב אזרחי ישראל רוצים לחיות חיים בטוחים וטובים. המתווה שאותו אני מציג היום הוא שביל זהב שמכנס באופן ראוי, הגון, מאוזן ובונה את התפיסות, האמונות, הדאגות והחששות. הוא משקף את מרחב ההסכמות והמכנה המשותף הגדולים ביותר. זה לא מתווה הנשיא, זה מתווה העם. כבר אמרתי, אם רק צד אחד ינצח, מדינת ישראל תפסיד. במתווה הזה אין צד מנצח ואין צד מפסיד. זה מתווה שכל כולו ניצחון למדינת ישראל. מקומם של הליכי חקיקה הוא בכנסת, ולכן חשוב להדגיש בהמשך לנאומי מיום חמישי האחרון שהמתווה אמור להוות בסיס לח... לחקיקה חדשה שתחליף את ההצעה הקיימת בהצעה, בעקרונות, כבסיס לדיון מעמיק, ראוי ונכון שיוכרע בכנסת. המתווה הזה מחזק את הכנסת, מחזק את הממשלה, מחזק את מערכת המשפט, ומעל הכל מחזק את מדינת ישראל. המתווה הזה מגן על כל אחת ואחד מכם, אזרחי ישראל. המתווה הזה שומר על מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. זו לא פשרה פוליטית על סעיף כזה ואחר, זה לא מהלך בעד או נגד יוזמי החקיקה או חברי הקואליציה, כמו גם שזה לא מהלך שיש בו כוונה נסתרת לחזק או להחליש את מתנגדי החקיקה ואנשי האופוזיציה. הדבר היחיד, היחיד, שעומד לנגד עיניי הוא טובת עמנו. טובת הבית הלאומי שלנו, טובת אהבתנו הגדולה, מדינת ישראל. המתווה נותן מענה לצורך החשוב בגיוון מערכת המשפט כך שבין היתר קולותיו המרובים של העם בישראל יהיו חלק ממנה ויראו בה את ביתם, והוא מחייב את מערכת המשפט לשינויים הכרחיים שהגיע זמנם. המתווה המוצע מעגן מערכת יחסים הגונה ומאוזנת בין הרשויות, שמאפשרת לכל רשות למלא את תפקידה ולפעול בגבולות הגזרה שלה בלי התערבות חריגה של רשות אחרת. המתווה מחויב באופן מלא לעקרונות מגילת העצמאות. הוא מבצר את עצמאות מערכת המשפט ואי תלותה. הוא מבסס את זכויות האדם והאזרח, גברים ונשים כאחד. לרבות המיעוטים בישראל. כפי שהבטחתי לכם, אני מפרסם הערב את המתווה שאותו גיבשתי. המתווה מפורט ויסודי, וצריך לקרוא את כולו. ולכן אני מזמין אתכם, המנהיגות והמנהיגים, המפלגות, הציבור כולו, לקרוא וללמוד אותו לעומקו באתר האינטרנט היהודי ששמו מתווה העם. וכן בעמודים שלי ברשתות החברתיות. אני מדבר כאן מתוך כבוד לכל הצדדים בוויכוח. כולם בעיניי פטריוטים, אוהבי העם והמדינה, ודווקא בגלל זה על כולם החובה להבין את גודל השעה. אסור להחריב את המדינה. לא הגעתי לתפקידי בשביל לרצות את כולם או מישהו. לא נכנסתי לתוככי המחלוקת הזאת כדי לרצות את כולם או מישהו. השאלה היא אם מחפשים להפיל מדינה על כל פרט או מגלים כולם אחריות לאומית. אני אדם מאמין, אבל אני לא נאיבי. אני יודע שברגע שאסיים את דבריי, ואולי עוד לפני כן, יקומו מתנגדים מכאן ומכאן. אני גם יודע שיהיו מי שיברחו מאחריות ושיהיו מי שכבר הסכימו ולפתע יכחישו כל קשר או ינסו לחזור בהם. אני אומר לכם באחריות. ומסתכל לכם בעיניים. מתווה העם משקף מכנה משותף רחב, עצום, וכמיהה עצומה בעם למתווה משותף. העם רוצה פתרון מוסכם, המדינה שלנו חייבת פתרון מוסכם, והיא חייבת אותו עכשיו. המתווה שאותו תראו באתר מתווה העם, מנצל את הרגע המכונן הזה ומתניע פעולה היסטורית. מלכדת ופורצת דרך שממשיכה את מלאכת הקוממיות של הדור המכונן שלנו ומוציאה אותנו סוף סוף ממחול השדים הנורא שאנו נמצאים בו כעת לרגע חוקתי נדיר. אזרחו, אזרחיות ואזרחי ישראל, אחיותיי ואחיי, מתווה העם עולה לאתר האינטרנט ברגעים אלה. ונשלח לנבחרי הציבור ולכלל חברי הכנסת. האחריות מוטלת עליהם, וזו אחריות כבדה. ברצותם ידונו בו, ברצותם ימשיכו במלחמת הכל מכל. יש להם תפקיד חשוב, תפקיד קריטי וגורלי עבורנו כעם וכמדינה. אני מאמין שהמתווה הזה, מתווה העם, יכול וצריך להביא לנו את שני הדברים, גם צדק וגם שלום. אזרחי ישראל היקרים, אני מאמין בנו, בכל אחת ואחד מאיתנו, בפסיפס הישראלי המדהים הזה. בואו נעשה את הצעד הזה, בואו נעשה אותו יחד, בצדק ובשלום, בתוכנו.